הרבה אנשים שואלים, וזו שאלה שהיא קורה לכל אחד מאיתנו. יש כלל שלוחי מצווה לא נזקים. כלל ראשון. כלל שני, אם אתה עושה דבר טוב, חסד, סיוע, עזרה למען השני, אתה עצמך לא נזק בשום פנים ואופן. אתה עושה טוב, אתה מקבל טוב. אין. אי אפשר לקבל רע אם אתה עושה טוב. דבר שהוא פשוט, דבר שהוא שיקול דעת נכון וברור מאוד. אני רוצה לפתוח בשאלה שהיא קורה לכולנו, קורה להרבה מאוד אנשים. דווקא מתי שאתה נוסע לעשות טוב, הרבה פעמים, דווקא מתי שאתה באמת בא לקראת השני, בא לעשות לו משהו טוב, בא, לא יודע, לעשות משהו באמת חיובי, אתה לכאורה נזק דווקא אצלך. דווקא אצלך במשפחה. אדם בא לוקח את האוטו שלו, נוסע למרחקים, לעזור למשפחה לשבת. או סתם לשמח איזה זוג שהם עצובים ומדוכאים. או לקנות איזה מישהו, לאיזה יהודי מבוגר, תרופות. לא שאני מה, דווקא בזמן הנסיעה שאתה נוסע אליו, וכל מטרת הנסיעה מתחילה ועד סוף, כל כולה נטו חסד. נטו חסד. בלי שום דבר אחר. דווקא אז האוטו מקבל מה? מכה. המנוע הולך. כמה כאלה סיפורים שמעתי. אנשים אמרו לי מפורש, הרב, אני בא, כל המטרה של הנסיעה שלי זה נטו חסד וסיוע, דווקא אז קיבלתי דוח. לא משנה מה, על תמרורים, על נסיעה מהירה, טלפון, לא משנה מה, אלף ואחד דברים. האם באמת הדבר הזה ראוי? לכאורה ממש לא. כי אם אני בא למטרה של חסד, למטרה של עשייה טוב, מטרה של מצווה, אני אמור להינזק מהדבר הזה? מה גם הכלל המפורסם והידוע, שלוחי מצווה לא נזקים. אדם בא או שליח של מצווה, בכם לא יהיה נזק כתוצאה מהדבר הזה. אם כן, איך הדבר הזה ייתכן? שדווקא בזמנים כאלה רואים שאדם מקבל מכות. מכות. הרי יד השם כל כולה מהי רחמים וחסד. לא ההפך מזה. אם כן, איך זה ייתכן הדבר הזה? אז אני רוצה ברשותכם לומר מעשה שקרה בפסח האחרון. סיפור אמיתי. שקרה בפסח האחרון, ועל פי הסיפור הזה, יהיה לנו תירוץ נפלא ומצוין לגבי השאלה שבה פתחנו. המעשה הוא כזה. היה יהודי אחד שהיה גר בחיפה. אני מכיר איזה מישהו שמכיר אותו אישית. הוא החליט לחגוג את חג שביעי של פסח, שזה בעצם היום טוב האחרון של פסח, שבו נקרא הים, קריאת ים סוף. להגיע לירושלים. ולמה? כי נוהגים בקרב הרבה מאוד קהילות שהחסידים מגיעים לשעות במחיצת רבם בשביל של פסח, כי אז יש איזה סגולות מאוד גדולות בלילה הזה, כי זה קריאת ים סוף, והרבה קשיים וצרות של הבן אדם נקראים בלילה הזה. לילה מאוד מיוחד, מאוד מיוחד. הוא החליט להגיע לשעות במחיצת רבו בירושלים. הוא נוסע, נוסע, נוסע. תוך כדי הנסיעה שלו, כמובן אחרי שהוא ארגן את אשתו ואת הילדים, שעות לפני כניסת החג, הניע את האוטו, הניח את כל הציוד באוטו, את כל הילדים, את אשתו, מזוודות שצריך. השנה זה היה חג ושבת שמחוברים ביחד. הכל ארגן מתחילה ועד סוף. פתאום באמצע הדרך, הוא מקבל שיחת טלפון, מי מתקשר אליו? הוא אומר, שלום, חבר שלו, ידיד שלו, שהוא הכיר אותו מאוטו, הוא אומר לו, אל תשאל, שמעתי שפלוני אלמוני, שהוא גם חבר משותף שלנו, הוא נמצא בבית חולים, במצב לא פשוט בכלל, גילו לו איזו דלקת פנימית באחד האיברים, שהתפתחה לדברים מאוד מסוכנים, דברים מאוד מסוכנים בגוף האדם. קיצור, סכנה גדולה מאוד מאוד מאוד, ואנחנו חייבים לראות מה אנחנו עושים. אותו יהודי שהוא נוסע עכשיו בעצם מחיפה בדרך לירושלים, הוא אומר, אני באותו רגע אמרתי לעצמי, וואו, איך אני יכול לנסוע לקהילה בירושלים ולשמוח ולחגוג ולרקוד ולשים, כל שחבר שלי יקר כל כך, שאני כל כך אוהב אותו אהבת נפש, הוא סובל, הוא מתייסר בבית חולים. כבוד חכם שחר, וכי זה ייתכן שאני אשמח בשביל של פסח וירקוד ויהיה בטיש, זה כזה מנהג זה לחסידים לעשות טיש, והוא יסבול? אמר אותו, רגע, מה אני אעשה? אמר אותו, עכשיו אני מגיע בדרך לירושלים, בוא נראה מה אני אוכל לעשות. כתעו בה נסיעה מאוד ארוכה, כן, נסיעה לא קלה, לא של כמה דקות, פעד שהאוטו הוא גדול. הוא נסע, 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 הגיע, שעה וחצי לפני שנכנס החג, הגיע לירושלים. בא, הוריד את הציוד, אשתו והילדים ירדו, נכנסו לבית, פירק את החבילה, כמו שאומרים, את כל, כל הציוד שהיה. הוא בא, הרים טלפון לחבר אחר, אמר, תראה,
שמעתי שיש לנו חבר שמאושפז, מצב בכלל לא פשוט, מה דעתך שאני ואתה נבקר אותו? הגעתי עכשיו לירושלים, כאן בית חולים שערי צדק, קרוב, קצת מרחק הליכה, לא קל, אבל חסד, מצווה. אמר לו, מה השאלה? בוודאי. אבל מתי נעשה את זה? אוטוטו התפילה. אוטוטו כניסת החג. אם נלך לא נספיק להגיע, נאחר, נעשית התפילה, את הסעודה, מה נעשה? תקסו יצא ביניהם, אמרו טוב. מה שנעשה זה, נתפלל כאן, מנחה, כניסת החג, ערבית, נלך לבית, איפה שאנחנו מתארחים, נעשה סעודת חג מתחילה ועד סוף, ואז מור, שהסעודה תסתיים, אנחנו אמורים להגיע לכיוון ערב, לכיוון בעצם הבית מדרש עם הרב שלנו, לא ניכנס אליו ישר. אחרי הסעודה נלך לבקר את החבר בבית החולים, ואז לחזור לבית המדרש, נחזור אמנם באיחור, אבל נגיע מאוחר. נרוויח שתי מצוות. מה נאמר? מוכן, קיבלו על עצמם, מצוין. באו, נכנסו, התפללו, הלכו לסעודה, סעדו סעודת חג, סיימו את הסעודה, חזרו בחזרה, נפגשו שניהם בדרך, אמרו, טוב, עכשיו בואו נצעד לכיוון בית החולים. תשמעו. צעדו, הגיעו לשערי צדק, והירידה שהם יורדים לכיוון בית החולים, את מי הם רואים? חבר אחר שלהם, גם משותף, שהוא הולך לבד. הנה, מה אתה עושה? איפה אתה מגיע? למי אתה מגיע? מה קרה? אשתך אולי ילדה, קרה איזה משהו? אמר לו, פלוני אלמוני מאושפז כאן, מצב לא פשוט בכלל, באתי לבקר אותו. מה באמת? גם אנחנו, למה הגענו לכאן? למה הגענו לכאן? לבקר אותו? הגיעו שלושה ביחד, מאוד שמחו שהגיעו שלושה ביחד, כי אם חולה רואה שלושה מגיעים ביחד, רוקדים ביחד, שרים ביחד, זה הרבה יותר משמח את הלב, הרבה יותר בעצם מחיה את הבן אדם. הרבה יותר מרפא אותו בנפש, בואו נגדיר את זה ככה. לכן, שמחו. אך בהם הגיעו לכניסה של בית החולים, השומר אומר להם, עקב הוראת שעה, כן, נוסח כזה או אחר, אין לי יותר להכניס שלושה אנשים לבקר בבית חולים את החולה, אלא רק מבקר אחד משלושתכם יכול להיכנס. שלושה אי אפשר. הם כל כך הצטערו. למה? כי הם רצו ששלושתם ייכנסו ויסמכו אותו, יראה שלושה, זה הרבה יותר מחיה את הנפש של החולה. השומר אמר להם, אין ברירה, אי אפשר, אלו הן ההוראות, נקודה, יהרג ואל יעבור, שלום על ישראל, לא מוכן. ממש ככה, התעקש מאוד. אז אחד מהם אמר, טוב, אני מוכן, הבנתי, שומר, תודה רבה, תן לי, אני אכנס לבד, אני אקרא לו, שיגיע ללובי ונראה אותו. כמה כניסה נראה אותו? אמר, טוב, זה אני מוכן. הוא נכנס, ישר אחרי שהוא נכנס, השומר פתאום שנייה הלך לאיזה מקום, אז הם שניהם התגנבו לבפנים, עלו לחדר שלו בבית חולים, ועלו כאן לקומה 8, נכנסו לבית כנסת. עם החולה עצמו. מור, הוא כל כך התרגש לראות אותם, שמח, איזה שמחה גדולה. אמרו, מה נעשה בכדי שאני שמח אותו? אותו, אנחנו מצאים עכשיו בשביעי של פסח, לא? יש עצה מאוד פשוטה. בוא נשיר שירת הים! אז ישיר משה ובני ישראל, כזה בניגון טוב, בשירה טובה, בשירה נעימה, ועל ידי כך, נחיה את נפשו, נשמח אותו. נשמח אותו, שישמח קצת, מה? מגיע לו. התחילו לשיר שם בבית חולים, הצטרפו אליהם עוד חולים. אם זה להיות בחג בשביל של פסח, בקריאת ים סוף, גם בית חולים, בלי משפחה, זה לא קל, לא קל בכלל. אתה לא נמצא בסביבה הטבעית שלך, לא באוכל שאתה רגיל, לא באווירה שאתה רגיל, זה לא, בכלל בכלל לא קל. הצטרפו אליהם עוד חולים אחרים ועוד משפחות, צמחו מאוד מאוד. אחרי 45 דקות כבר, לא רצו לאחר לטיש אצל הרב שלהם. באו ברכו אותו ברפואה שלמה, נפרדו ממנו לחיים טובים ושלום. שלושתם יצאו ביחד מבית החולים. יצאו וזו, שהם פוסעים וצועדים כאן ברחוב המרכזי בשדרות הרצל. פתאום אחד משלושתם פולט משפט אחד. לשני החברים שלו האחרים. אמר, דעו לכם, משפט שאחרי זמן קצר מאוד, ראו כמה המשפט הזה צדק וכמה הוא נאמר בזמן. ידידי וראי היקר, ידידי וראי, תשמע טוב. צעד אחד, כך הוא אמר להם, צעד אחד שיהודי עושה בשביל השני, בורא עולם עושה בשבילו 1,000 צעדים קדימה. אתה עושה צעד אחד בשביל השני, חסד אחד, פעולה אחת קטנה אפילו. אתה מרוויח 1,000 מבורא עולם. הם שמעו, הנהנו בראשם, לאות הסכמה, קיבלו את זה באהבה ובחיבה את מה שהוא אמר, והמשיכו הלאה, התקדמו. טוב, הם באים, מרחק של קרוב לשעה הליכה,
הגיעו לכיוון הבית מדרש, פתאום אחד מהם רואה את מי? את הבן שלו רצה, אבא, אבא, תשאל מה קרה, אבא, תשאל מה קרה, אבא, תשאל מה קרה. נבעל כל כך, מה קרה? אומר, רובן, בעצם זה הבן שלו הקטן, השתולל בבית של הסבא, השתולל מאוד מאוד מאוד, מעד, והמצח שלו, בדיוק, הוא נפל והוא נתקע חזק מאוד על איזה זווית מברזל. באחד מפינות הבית, מפינות המיטה שהיה שם, נפל בדיוק ככה על המצח, נהיה חור משמעותי, משהו כזה, פציעה רצינית מאוד, ואמא נמצאת אותו בבית חולים. הוא מסכן, קיבל את זה כל כך, למה זה מפחיד, קודם כל זה מפחיד מאוד. קרוב לעין זה מקום מאוד מסוכן. משהו פחד חשש מאוד מאוד מאוד, לא יודע מה לעשות. באותו רגע מה הוא עשה? כמובן הוא עשה אחורה, רץ עוד פעם לכיוון בית חולים שערי צדק. פעם שנייה, השם ישמור ויציל. בא, הולך, פתאום הוא רואה את מי? את אשתו יורדת כזה בבהלה, בלחץ. הוא אומר, תשאל מה קרה לו, והתחילו לדבר ביניהם, טוב, איפה את הולכת עכשיו? מאוד יותר הלכתי עם הילד לרופא, לטרם. הזעיקו אותי דחוף, שלחו אותי דחוף לאיפה? לבית החולים. הגעתי לבית החולים, אמרו לו, אי אפשר שכל רופא מטפל בדבר הזה. זה משהו קצת מאוד עדין ומאוד רגיש. צריך רופא ילדים מומחה, פלוס חירוג. חירוג. באו, חיפשו, מצאו בדיוק חירוג בבית החולים שהוא היה בדיוק באותו זמן. אמר, הנה, מן השמיים, רופא ילדים מומחה, גם חירוג, שניהם ינתחו אותו. את הטיפול הרלוונטי לפציעה שלו. באו, אמרו, אחרי שהחירוג המומחה הזה הגיע, אמר, מצטער להגיד, זה מקרה מאוד מורכב. חוץ מאשר חירוג ורופא ילדים מוסמך, צריך שיהיה כאן גם פלסטיק, פלסטיקאי. כי זה מאוד רגיש, מאוד עדין, אזור מאוד מורכב. פלסטיקאי צריך שיהיה כאן. אם הוא לא נמצא, אי אפשר. ובדיוק באותו רגע לא היה להם כאן, וגם לא היה בעוד בית חולים בירושלים שהבימו הדברים האלו, הפתרון היחיד היה לשלוח אותם לאיפה? לאסותא. אסותא זה רפואה, זה בעצם מקום שמאוד מומחה בדברים האלו, זה המקום היחיד שבו אתם יכולים להיות באסותא. אין מקום אחר. היא נכנסה מאוד ללחץ, למה? לא התקנה את בעלה, לא התקנה את המשפחה. מה, לא ידעו כלום, פתאום אני רואה אותך עכשיו. הם רק מדברים ביניהם, תשמעו אותם. הוא ואשתו מדברים ביניהם, פתאום איזה מישהו צועק לה, גברת, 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 מאחורה. היה כמה שערי צדק, מולנו. היא באה מסתכלת, הוא ראה את אותו רופא, ילדים שהיה לפני כמה דקות למעלה בחדר ניתוח. גברת, נעשה לה נס, נס, כנראה שבורא העולם אוהב אותך, כך הוא צעק לה, כנראה שאלוקים אוהב אותך מאוד, נעשה לך נס גדול מאוד. מה הנס שנעשה לי? הזדמן לכאן פלסטיקאי, בדרך לא דרך, בכלל לא היה אמור להיות כאן, במקרה הוא הגיע בדרך איזו רפואה פרטית, והוא מוכן לנתח את הילד ולהיות בניתוח. איזה יופי, בעלה אמר לה, איזה נס גדול! מנענו מאיתנו נסיעה למרחקים בשביל של פסח, להשאיר את המשפחה, כאן סיפור מורכב, ולך תדע להגיע לשם, יהיה לא יהיה מתי, ולמיתם הילד מתעכב וסובב, וזה יכול להתפתח. הרופא בא ניתח אותו, והתברר אחרי הניתוח שהפלסטיקאי הזה, פלסטיקאי מומחה, ממדרגה ראשונה, שבכדי להשיג אותו צריך לשלם און, און, רב ביותר לרפואה פרטית איתו ביחד. אמר לבעלה, תראי, חבר שלי, אמר לי, מתי שהיינו כאן לפני שעתיים, באנו לבקר את אחד החברים שלנו. אמר כאן איזה חבר אחד, צד אחד, שיהודי עושה בשביל השני, בורא עולם מחזיר לו 1,000 צעדים בשבילו קדימה. תדע כלל. אמר לה, תראי, אני באתי והקרבתי למען החבר. שביעי של פסח, בלילה, שביעי של פסח, כולנו נמצאים כאן. באים בשביל לחגוג ולשמוח, לאכול ולהתענג והכל. מה אני רואה פתאום? חבר שלי כאן, באתי, הקרבתי בשבילו, בכלל זה לא היה קל, הקרבתי את כל כולי בשבילו. ורון המסע בשבילי, לא 1,000, הרבה יותר מ-1,000 צעדים. חסך את כל הדרך עד אשדוד, עד למרכז הרפואי אסותא. מנע ממני טרחה וכאב ראש נוראי והוצאות ואמבולנס מיוחד ו-1,000 ואחד טרדות. אתה עושה צעד? אז תראו. הוא אומר, בהתחלה שאני באתי, והגעתי בחזרה אחרי בית החולים, בפעם הראשונה הגעתי בחזרה לבית המדרש, שהבן שלי סיפר לי מה שקרה, לבן שלי הקטן, הייתי באלם באותו רגע, אמרתי, מה, זה מה שמגיע לי מבורא עולם? ובאותו רגע עמדה לי שאלה בראש, תה לי שאלה, זה הכרת הטוב שמגיע לי מלמעלה? אתה יודע, זו שאלה אוטומטית מהראש, זה מה שמגיע לי. באתי לקראת השני, הקרבתי, השקעתי, טרחתי, איפה מגיע לי? מינימום
מינימום של, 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 של חסד במשפחה שלי. למה זה קורה לי כך? למה? אומר, אבל אחר כך שגעתי לבית החולים, הבנתי בדיוק איזה נס. נגזר על הבן שלי שיפול ויקבל מכה וכל מיני תיקון למשפחה. נגזר עליהם. אבל זה יכול להסתיים הרבה יותר בצורה קשה מאוד. בית חולים מחוץ לעיר, ועכשיו תלך להשיג את הפלסטיקאי הזה, וברפואה פרטית בטח, והוצאות אדירות. ובורא עולם הראה לי איך תוך שנייה הכל מסתדר נפלא, בצורה מושלמת לגמרי. ידידי ורי, אני רוצה לקחת את הסיפור הזה, ועל פי הסיפור הזה לתרץ את כל הקושיות שיש לנו. אני רץ לעשות חסד עם יהודי, אני רץ למסור שיעור תורה. אני רץ לקנות למשפחה אוכל לשבת. ליהודי מבוגר לקנות תרופות. אני באמת טורח הרבה לעשות נטו מצווה. זה מה שמגיע לי. דוח. הרכב הלך, תאונת דרכים. יוצא לי פתאום יום עבודה, היה פקק תנועה, מה זה גדול. למה? אני בא לעשות מצווה, אני עושה נשמה מצווה. למה קורה לי כל הדברים האלו? למה זה מגיע לי? למה זה מגיע? ידידי וראי היקר, אתה יודע מה הרווחת? אתה יודע מה חסכת מעצמך? אתה יודע מה מנעת מעצמך? איזה בעיות וקשיים ואיסורים שאין כדוגמתם? ידידי וראי היקר, אתה יודע כמה טוב ברוע העולם נתן לך בדבר הזה? ידידי היקר, אתה יודע, אתה יודע איזה דברים חמורים וקשים הרבה יותר ברוע העולם חסך ממך, שילמת דוח של 500 שקל. אתה יודע שהיית אמור להפסיד באותו יום את העבודה? איזה נזק אדיר בבית. האוטו הלך! אתה יודע שהיית אמור באותו רגע לקבל תאונת דרכים קשה מנשוא והשמש מור, ואולי גם להיפצע קשה, ואולי אפילו מעבר לכך. ובזה שהרכב הלך, אתה קיבלת חיים במתנה? זה דבר אמיתי, אמיתי, אמיתי לגמרי. יש עליך גזרה. נגזרה עליך גזרה. אז ברור להם כל כך רחם עליך, אמר, הנה, אני אמתיק את הגזרה הרעה בדבר טוב. הרווחת. אלא, אנחנו באותו רגע לא מתעוררים לדבר הזה. אנחנו שקועים, במה? באלם של המכה. למה, ולמה? אנחנו לא פותחים את הראש, אנחנו לא רואים בצורה באמת מקיפה. לא מסתכלים בראש גדול, זה נקרא. אנחנו ערים רק באותו רגע למקרה הנקודתי שקרה לי, ואנחנו שקועים בצער ובכאב ובחורבן הפרטי של אותו דבר. אין לנו ראייה מקיפה וכוללת לראות את הכל. זו הבעיה שלנו. זה הבעיה. ידידי, אל תשכח, עשית צעד אחד בשביל השני. אין סיכוי בעולם שתקבל פחות מזה. אלא תקבל 10 תמונים הרבה יותר מזה. תקבל אלפי צעדים שבעולם יבוא לקראתך וייתן לך בלי סוף דברים טובים. צעד קטן בשביל השני. ייתן לך. המון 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 כלים והצלחות ודברים טובים בשבילך ובשביל משפחתך. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו, אומרת הגמרא בפסחים, שגובה חובתו של האדם בטובתו. אתה יכול שיגרם לך איזה נזק, איזה משהו מסוים, אבל זה בעצם הטובה, הכי טובה בשבילך. ועל זה נאמר, ובדיוק על המקרה הזה נאמר, הודו לאדוני כי טוב, תודה להשם, למה? כי הכל זה טוב. אם תראה את האור בדבר הזה, תראה את הדבר הטוב, תראה כמה זה רק בשבילך פעל רק טוב. אין למעלה מהדבר הזה. אין למעלה מהדבר הזה. זה התירוץ לכל השאלה ששאלנו בהתחלה. לכל סוגי השאלות ששאלנו בהתחלה. אני עושה מצווה, תראה מה אני מקבל. אני נוסע למצווה, תראה מה אני חווה. למה זה מגיע לי כל זה? ידידי וראי, אתה יודע כמה חסכת מעצמך דברים רעים באותו מקרה קשה שקרה לך? אז דבר אחד התקלקל, מישהו עצר, מישהו פגע, מישהו ביזה, הפסדת קצת כסף. אבל קצת כסף הזה הביא לך את החיים במתנה, את האוטו במתנה, את הבריאות במתנה, הרבה דברים אחרים. אני ואתם רואים ראייה קטנה מאוד, אבל ברור העולם רואה ראייה כוללת, מקיפה, ראייה ענקית הוא רואה. כאן לקחתי, את זה חסכתי ממך. אנחנו, אין לנו את הראייה של בורא עולם, אבל עלינו להאמין שזו הראייה האמיתית שיש. שנזכה תמיד לדעת את הדבר הזה, תמיד לזכור את הדבר הזה. צעד קטן בשביל השני, חוסך ממך מלא צעדים קשים שהיית אמור לפסוע בהם. נזכה להאמין בדבר הזה.
נזכה לקבל את זה באהבה, נזכה להפנים את זה, לכן יהי רצון ונאמר אמן.